מכבי תל אביב ביתרון נקודה. אז עכשיו גם פעולה התקפית חיובית שלו. וולדן מדייק לשלוש. ניני. פתח את זה. בקולה, גיא, ניני. וולדן הולך את זה עד הסוף. איזה יופי. גומר את זה. שמונה להתקפה. הנה וולדן חופשי מהפינה. בקולה את זה. 4:15 דקות אחרונות של מחצית. וולדן. בורח מג'ון די. איזה כדור שהוא נתן לפניני. איזה כדור. שים לב מתחת הסל, הנה ווילבקין חולם, הופ, פניני שם. לאב קל, במסירה יפהפייה של וולדן. פורטיטודו בולוניה. שעה טובה. וולדן. כדור טוב, עוד כדור, עוד סל בתוך הצבע. גם זה נכנס. טיים אפודות. 4-4 מהשדה, כולל 3-3 מחוץ לקשת. עכשיו הולכים אליו עם טריק בלק. הרים זריקה וולדן, מה הוא לא הט. איש מאוד מאוד נוח, כמו שאמרנו, מול ווילבקין. אולון עם שון ג'ונס, וולדן מקבל את זה. ניני, מרים שלשה. וקולע אותה, פועל חולון ביתרון. וולדן. וואן ג'ונס לזריקה הזו, וזה טוב. איזה כדור, כדור אדיר. וואן ג'ונס התחיל בעוד בור אחד את המחצית הזו. וולדן. מרים את זה לאקאות. איזה כדור של וולדן. למהירות שלו, פה זה כבר סוף המעלה. סירה נהדרת. אז הוא כבר מעבר לממוצעים שלו וולדן, אה? כן. והנה פניני שלוקח את זה, וקולע גיא פניני. הרוס מעביר את זה לוולדן, וולדן ילך על המשחק, וולדן הולך על המשחק, 4 שניות, וולדן הולך על המשחק, וולדן, ווינר שוט של וולדן! וולדן הולך על המשחק! ארתה הולך על המשחק, והוא מקבל את פארגו, ועם הסטפ-בק הזה, השחקן הכי טוב בארץ כיום. עם 26 נקודות, נוסיף לזה גם הגנה לא רעה בכלל, ואסיסטים, ולא פלא שהוא קולע כזה סל חשוב.